הפנים שלי פחות או יותר חשופים, חזה והפנים. עכשיו יש הרבה טכניקות להגנה. סכין מסוכן, צריך לברוח, מי שיכול לברוח, אבל אם אתה לא יכול לברוח, הם באים גם בגב. הערבים באים דוקרים אותך בגב, זה מאוד קשה לדעת מי שבא בגב. אתה יודע, אתה מרגיש שבאים להתקיף אותך בגב? לא קרה. לא קרה. עכשיו תבוא מלמעלה למטה להתקיף אותי. הוא בא ככה, אני הולך תאי סבקי, עכשיו הוא מותג יעקו, הוא חוזר פה. זה הכי פשוט, זה פשוט. אבל אם הוא בא ישר, גם כן. עוד פעם תבוא בערך לגובה הזה, אז אני בא הנה פה. אני נותן לו לעבור ושובר לו את המרפק. אז אני לוקח את הסכין, ולא צריך לחתוך גבוה, מספיק שאתה חותך את היד, או אם הוא בועט. יש פה עורק, אתה חותך את העורק וזהו. אתה תבעט רגע, דקה וחצי. זה טוב גם לחתוך את הרגל. אני תופס את הרגל, מספיק זה, הוא לא יוכל ללכת. איפה שי?